התקפית לא משהו, התחלה של שתי הקבוצות צריך לומר. הנה שולדברן, קולע. יפה. שולדברן. אנחנו נמשיך לעקוב ולראות אם זה מגמה. סואן, שולדברן, לוקח זריקה לשלוש נוספת. בום, יש לו. שלוש נקודות. שמח. האם ילך לבן לזרוק שלוש או דווקא עם סור לאיזה אסואן? דיאנטה גארד, שולדברן, קופץ לשלוש, שולדברן, קולע שלשה גדולה!